ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה ושמחה, הצלחה וישועה, וכל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. אולי אפשר להגיד כמה דברים, נאמר דברים בקצרה, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן ישועה והצלחה. אנחנו רואים בפרשת השבוע, פרשת תולדות. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. התורה אומרת, למה הכפל הזה? אלה תולדות יצחק, יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. למה הכפל הזה? למה אנחנו יודעים כולם שאברהם אבינו ילד את יצחק? זה לא חידוש. כולם יודעים שאברהם ילד את יצחק. אלה המפרשים אומרים, היו לצני הדור. שלצני הדור היו אומרים, מאבימלך התעברה שרה. מתי שאברהם אבינו הלך לעיר של אבימלך, אברהם אבינו אמר לשרה אשתו, אמרי נא אחותי את, למען ייטב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך. אברהם פחד שיהרגו אותו ויקחו את שרה, ביקש אברהם משרה, תאמרי שאת אחותי, בכדי שאני אנצל. ראו את שרה, לקחו את שרה לבית של אבימלך. הקדוש ברוך הוא נתן עונש גדול לכל ביתו של אבימלך. חולאים קשים, דברים חמורים, היו כולם בבעיות בריאות קשות ביותר, ואף אחד לא יצליח לגוע בשרה באצבע קטנה. עד שבסוף המלאך אמר לאבימלך, תוציא את האישה הזאת, היא אישה של איש צדיק, אישה נשואה, וככה הפסיקו החולאים של אבימלך וכל משפחתו. אבל לצני הדור היו אומרים, מאיפה אבימלך, מאיפה שרה בהיריון, איך ילדה את יצחק? לצני הדור היו אומרים, מאבימלך התעברה שרה, ששרה אימנו התעברה מאבימלך, אפילו שזה לא היה מציאותי. למה? אבימלך לקח את שרה בניסן, המלאכים היו בביתו של אברהם אבינו בניסן, שנה אחרי, יש הפרש של שנה, איך אפשר? היא הייתה בהיריון 24 חודש, אי אפשר לומר את זה. אבל בכל אופן, לצני הדור היו אומרים כך, אז הקדוש ברוך הוא עשה נס גדול, שהפנים של אברהם והפנים של יצחק היו אותם פנים. מי שהיה רואה את אברהם אבינו ברחוב, היה חושב שזה יצחק. מי שהיה רואה את יצחק, היה חושב שזה אברהם אבינו. אחר כך אברהם אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא זקנה. מי ביקש זקנה בעולם? אברהם אבינו. אברהם אבינו אמר, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא תתחיל לעשות זקנה בעולם. שאדם יתחילו להרגיש, האיש הזה מבוגר, האיש הזה יתבגר. עד אברהם אבינו לא היה זקנה. אדם היה נראה באותו פרצוף, באותו צורה, עד שהוא מת. אברהם אבינו ביקש זקנה, אברהם אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אדם שנהיה מבוגר, תראה בפנים שלו שהוא נהיה מבוגר, תראה זקנה. אבל בכל אופן, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא עשה הפנים של אברהם אבינו והפנים של יצחק, היה נס, היו אותו דבר. אז שואלים המפרשים קושיה חזקה ביותר, איזה נס זה? כמה אנשים דומים אחד לשני? יש תאומים שדומים אחד לשני. איזה נס זה שאברהם ויצחק היו דומים אחד לשני? הרי יש הרבה סיפורים של תאומים שדומים אחד לשני. מה הנס הזה שהוא נס כל כך גדול, שמרעיש כל כך שאברהם ויצחק דומים אחד לשני? וגם אנחנו רואים, יש גמרא שהגמרא מספרת, יש לנו דין בתורה, אישה שסטתה תחת בעלה, אישה שבעלה חושד בה שהיא סוטה, היו לוקחים אותה לבית המקדש, והיו לוקחים כוס עם מים, מוחקים במים את שם המפורש, נותנים לאישה לשתות. אם היא סטתה באמת תחת בעלה, היא הייתה מתה במיטה משונה. איזה מיטה הייתה מתה? התורה אומרת, הבטן שלה הייתה מתנפחת, והגוף היה מתנפח, והייתה ככה מתה במיטה משונה. הגמרא מספרת, היו שתי אחיות תאומות, אחות אחת סטתה תחת בעלה. בעלה אמר לה, נלך לבית המקדש, שתשתי את המים של בית המקדש. היא פחדה, היא ידעה שאם היא תשתה היא תמות. מה היא עשתה? אמרה לבעלה, תלך, אמרה לאחותה, תלכי את במקומי. ייתנו לך את המים לשתות, את לא סוטה, תנצלי, וכך אני אנצל. בעלה לא הכיר טוב, בעלה, אחותה תאומה הייתה דומה כמותה, הלכו שניהם ביחד. הגיעו לבית המקדש, נתנו לה לשתות את המים של הסוטה. היא שתה את המים של הסוטה, לא קרה לה כלום. בגלל שהיא לא עשתה כלום, לא קרה לה כלום. חזרה לבית בריאה ושלמה.
הגיעה לאחותה, חיבקה את אחותה, נשקה את אחותה, הגמרא אומרת, האוויר של המים יצאו מהפה שלה, לפה של אחותה, אחותה נשמה את האוויר הזו, והתנפחה ומתה כמו סוטה. אם כך מה רואים פה? ששתי אחיות דומות, וזה מציאותי ששתי אנשים דומים, ואי אפשר להבדיל ביניהם. רואים שזה דבר מציאותי. אם כך מה אנחנו אומרים על הנס של אברהם, אבינו שזה נס כל כך גדול, אלא אולי אפשר לפרש ולומר, יש ספר חשוב מאוד שקוראים לו הנודע ביהודה. הנודע ביהודה מביא שאלה הלכתית, ומביא הנודע ביהודה סיפור. אומר הנודע ביהודה כך, היה פעם אישה אחת שהייתה הייתה אגונה הרבה שנים, בעלה הלך ונעלם, לא ידעו איפה בעלה, היא הייתה מוכרת בחנות. יום אחד נכנס אדם לחנות, האישה הזאת צעקה צעקות גדולות, תפסה את האדם, אמרה לו, אתה בעלי, אתה ברחת מפה לפני 7-8 שנים, אתה בעלי, תיתן לי גט. לקחו אותו לבית הדין, אותו אדם אומר בבית הדין, אני לא מכיר אותה, לא יודע מי, לא יודע מה היא רוצה. אותו אדם בא, בית הדין חייבו אותו בכוח, לקחו אותו, ובכוח הוא כתב גט לאישה. אותו אדם הלך לעיר אחרת, נכנס לעוד חנות, אישה אחת צועקת לו צעקות קשות, אתה בעלי. הוא אומר, אני לא בעלך, בעיר קודמת אמרו שאני בעל של אישה, בכוח לקחו ממני גט, אני לא בעלך. כפו אותו, נתן פעם שנייה גט לאישה שנייה. שלחו לנודע ביהודה שאלה, האם הגט הזה גט או לא? מה הדין של הגיטים האלה? הנודע ביהודה ענה תשובה ואמר, שתי הגיטים פסולים. שתי אנשים, נשים נשואות, זה וזה גיטים פסולים. למה? הנודע ביהודה מתרץ ואומר יסוד גדול אחרי פלפול ארוך, שאין מציאות ששתי אנשים יהיו דומים אחד לשני בדיוק. אפילו תאומים, נראים אותו דבר, אבל אם מסתכלים טוב, אין שזה ב-100% אותו דבר. הקדוש ברוך הוא, אחד מהדברים הגדולים שהקדוש ברוך הוא, שהוא ברא מיליארדים אנשים בעולם, ואין אחד שדומה לשני בדיוק אותו דבר. כמו שטיפת מים לא דומה לטיפה הקודמת, חושבים שזה דומה. אין תפוח דומה לתפוח השני, אף דבר לא דומה אחד לשני, ככה גם אין אנשים שדומים אחד לשני, בערך, כמעט, אבל לא אותו דבר. אומר הנודע ביהודה, בגיטים האלה זה טעות. שתיהם נשים נשואות, אז על פי זה אפשר לבאר ולומר, אברהם אבינו ויצחק היו דומים, אם התורה אומרת בדיוק, הפירוש בדיוק, זה הנס. מציאות שאין שתי אנשים דומים בדיוק, ששתי אנשים יהיו דומים אחד לשני בדיוק, ואם רואים שהתורה אומרת שתי אנשים דומים אחד לשני בדיוק, זה נס גדול מעל הטבע. נבוא ונשאל יסוד גדול, למה הקדוש ברוך הוא עשה כזה מעשה, לשנות את סדרי מעשה בראשית, שאברהם ויצחק יהיו דומים כל כך, בשביל מה? למה השם שינה סדרי ברוך הוא, שינה ככה את סדרי מעשה בראשית, לעשות כזה דבר? אלא התשובה היא כך, בגלל שהיה לשון הרע, איפה שיש לשון הרע, איפה שיש דיבורים, צריך לעצור את הדיבורים. הקדוש ברוך הוא מנסה, משנה סדרי מעשה בראשית, שאברהם ויצחק יראו אותו דבר, למה? אסור שיהיה לשון הרע. ברגע שיש לשון הרע, יש חורבן גדול. האדם צריך לעמוד בכל כוחו, שלא יהיה מקום שיהיה עליו לשון הרע. לשון הרע מוריד את הכוח של האדם. לשון הרע גורם הרס גדול שאין כדוגמתו. אברהם אבינו היה לשון הרע שיצחק לו הבן שלו. מה עושה אברהם אבינו? מתפלל השם, השם משנה את כל היסודות של העולם, ובורא שתי אנשים אותו דבר להוריד לשון הרע. זה הגדולה. וזה הדבר הגדול ביותר, להימנע מכוח של הפה. אין דבר מסוכן יותר מהפה. וכך גם אומר הבן איש חי בפרשת השבוע. הבן איש חי אומר כך, ויתר השם ליצחק כי הכרה היא. מה הפירוש ויתר? אומר הבן איש חי, יש שתי יסודות בכוח התפילה. אומר הבן איש חי כך, אדם שיש לו בעיה והוא מתפלל, זה דבר אחד שהשם ענה לו. אבל יש עוד דרך שהשם עונה על על בקשה של אדם. אומר הבן איש חי כך, אדם לפעמים מדבר ואומר, אם היה לי כסף הייתי עושה כך וכך, באותו רגע שהוא אמר, הלוואי שהיה לי כסף או אם היה לי, זה היה שעת רצון בשמיים, השם שמע שהוא ביקש כסף, רוצה כסף, השם נותן לו. יש תפילה ויש דיבור שנתפס בשמיים. למה אסור לפתוח את הפה לבטלה? כי לפעמים זה שעה קשה בשמיים, אמרת רע, יתפס הרע.
תמיד צריך להגיד טוב, לפעמים יש זמן טוב בשמיים, אמרת טוב, הסתפס הטוב. אז יש תפילה ויש דיבור שנתפס בשמיים. מה ההבדל בין תפילה לבין דיבור שנתפס בשמיים? התשובה היא כך, אם אדם מתפלל השם שהשם ייתן לו משהו, והשם נתן לו, השם לא לוקח את זה. מה שבא מתפילה לא חוזר. השם נתן לך ברכה מתפילה, הברכה תישאר אצלך, מה שנתנו לך לא ייקחו לך. אם קיבלת דבר מדיבור שנתפס בשמיים, יכולים לקחת לך את זה. מהשמיים יכולים לקחת לך את זה. איפה נביא ראיה? מביאים ראיה מחנה ואלי הכהן ושמואל. חנה הייתה הכרה, לא היה לה ילדים. הלכה לאלי הכהן, אלי הכהן התפלל עליה. נפקדה בבן ושמואל הנביא. מה עשתה חנה? היא תרמה את הילד שמואל להקדוש ברוך הוא. שמואל היה גבאי של אלי הכהן. יום אחד אלי הכהן כעס עליו. אלי הכהן רצה לקלל את שמואל שימות. באה חנה לאלי ואמרה לו, על הנער הזה התפללתי. אתה לא יכול להתפלל שימות. למה? התפללתי עליו. לא קיבלתי אותו מדיבור, מתפילה. מה שמקבלים מתפילה זה דבר נצחי. מה שמקבלים מדיבור זה דבר שיכול לרדת. לכן האדם צריך להקפיד. מה שעושה, שיהיה בתפילה גדולה. אדם צריך קווה אל השם חזק ואמץ ליבך, וקווה אל השם. מה שבא בתפילה, יש לו ממש. מה שלא בא בתפילה, יכול ללכת. אנשים שרואים שהיו באושר גדול ואיבדו את הכל, למה? האושר אולי היה בדיבור, לא היה על ידי תפילה. מה שבא על תפילה, כל מה שלא יהיה לא יכול ללכת. השם נתן לאדם ברכה על ידי תפילה, יש לתפילה כוח, זה דבר חזק. דבר שבא על ידי דיבור, זה יכול ללכת היום, מחר, עוד חודש, עוד שנה, זה לא דבר נצחי. לכן כל מה שעושה האדם בחיים, יקפיד בכל כוחו, שזה יהיה עם כוח של תפילה. עם כוח של תפילה, יש כוח חזק לדבר. היום חשבנו בקצרה, ובזה נסיים, לדקדק ולומר. כתוב שרבקה הייתה הולכת ליד ישיבה, הייתה מרגישה שתינוק אחד רוצה לצאת. הייתה הולכת ליד מקום של עבודה זרה, הייתה מרגישה שתינוק שני רוצה לצאת. מה עשתה? ותלך לדרוש את השם. מה הפירוש ותלך לדרוש את השם? אז חשבנו לפרש ולומר כך. יש גמרא במסכת שבת שאומרת, מי שרוצה שיהיה לו בנים תלמידי חכמים, ירחם על תלמידי חכמים. מי שרוצה חתנים תלמידי חכמים, יעזור לתלמידי חכמים. מה עשתה רבקה? רבקה ראתה שיש לה בן שהוא רוצה לצאת ליד עבודה זרה. מה היא עשתה בשביל לתקן את זה? ותלך לדרוש את השם. היא הלכה לישיבות לדרוש לראות, לרחם על תלמידי חכמים. אם היא תרחם על תלמידי חכמים, כל המרחם על תלמידי חכמים, אבין לו בנים תלמידי חכמים. מי שמרחם על תלמידי חכמים, השם נותן לו בנים תלמידי חכמים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו שמחה והצלחה, ברכה וישועה, וכל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח, מחילה שהדברי תורה קצרים, אבל בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן בריאות וכוח, ובעזרת השם יהיה הצלחה וישועה מרובה.